שלום לחברת הכנסת, דוקטור ענת ברקו, חברת ועדת חוץ וביטחון. שלום ולילה טוב וחג שמח. איך את מתייחסת לתגובות של אנשי השמאל שקוראים לפתוח בחקירה באשר לאירועים בצעדת הטרור בשישי? מה יש לומר? חיילינו, חיילי צה"ל וכוחות הביטחון, צריך להגיד, היו שם הרבה מאוד, היה ייצוג מלא לכוחות הביטחון, מוצאים את עצמם במקום להיות בליל הסדר עם בני משפחותיהם, דואגים שאנחנו נקיים את הסדר באמת באופן בטוח, ויש כאלה שמנסים להסיט כנראה מעניינים אחרים של שקרים ורמאויות ובקיצור ניתוק מהמציאות, מה חדש? אז לקרוא לוועדת חקירה כשחיילי צה"ל עושים את העבודה שלהם, ובאמת היו שם צלפים כדי לא לפגוע בהמון, כשיש מולנו שהגדר חוצצת בין ישות טרור, בין האמירות האסלאמית של החמאס לבין מדינת ישראל, ויש כאלה שהם כמו חברת הכנסת זנדברג שלא מפסיקה להפתיע. אבל אני יכולה להגיד לך ליטל, שכל חוק שלי שתומך בחיילי צה"ל, אפילו החוק למחיקת רישום פלילי לחיילים שתודה לאל עבר לפני שנה, היא לא תמכה בו, היא לא תומכת בחיילי צה"ל, היא והמפלגה שהיא בהחלט מפלגת שמאל מאוד מאוד קיצונית, שרוב ההצבעות שלה הן משותפות עם הרשימה המשותפת. כן, ובכל זאת אולי איכי סינואר הוכיח את כוחו במפגן הכוח בשישי האחרון, ואחרי תקופת יובש הצליח להחזיר את הסוגיה הפלסטינית שוב לשולחן. אני חושבת שאיכי סינואר ואיסמעיל הנייה הצליחו להחזיר את זה לפרק זמן מאוד מאוד קצר. הם ימשיכו לנסות, ויש הערכה שגם הניסיון לתהלוכות שיבה כאלה ואחרות, שהכוונה שלהם כמובן לבוא לבית שלי ולבית שלך, ושל בעצם להפר את הריבונות של מדינת ישראל, הם ינסו לעשות את זה, אבל אני חושבת שזה נובע מעוד משהו, שהם מבינים שכמו שטראמפ החליט להעביר את השגרירות לירושלים, כי היא בירת הנצח של עם ישראל והעם היהודי, ואף פעם לא הייתה בירה של אף ישות אחרת, אותו דבר עם טענת השיבה, הגיע הזמן לשים סוף לטענה הזויה הזאת שיש היום שמגדירים את הפלסטינים כפליטי נצח. הפליטות שלהם עוברת בירושה, כן. המספרים רק גדלים, אי אפשר לפתור את הסכסוך הזה באופן הזה, ויש ארגון אחד שנקרא UNHCR שמטפל בכלל פליטי העולם, ואונרה שרק בפלסטינים, והנשיא טראמפ גם לזה מתכוון לשים סוף. כן, זה ברור, נראה שחמאס מנסה להסיט את תשומת הלב מהזנחה שלו ברצועה ולהפנות את הכעס לעבר ישראל, ובינתיים גם אבו מאזן התנתק כספית ופוליטית מהרצועה. לאן הם מועדות פניה של רצועת עזה? זה נכון שיש תמיד תחרות בין החמאס לבין הפתח, הם היו עושים את זה גם בפיגועי התאבדות שהם הפיקו, הם ספרו גולגלות וכל אחד התפאר בכמה יותר יהודים מוערג, והתסכול שגם החמאס מנסה לתעל לעברנו במקום שיתנפץ לעברו, אלה אותם סממנים שראינו גם באינטיפאדה הראשונה. אנחנו רואים ששתי ישויות שאין קשר ביניהן מבחינת טריטוריאלית, אף פעם לא היה קשר ביניהן מבחינת טריטוריאלית, יחד עם זה הם מאוחדים ברצון לפגוע בנו כמה שיותר. חמאס עושה את זה באופן יותר גלוי, ואבו מאזן גם לאחרונה כשהוריד את חליפת הפוליטיקלי קורקט עם הכללות העסיסיות שהוא משמיע לעבר טראמפ ולעברנו, אני חושבת שזה גם פרצופו נחשף. כן, ובתווך הזה בינתיים ישראל מנסה לשמור על יציבות באזור. חברת הכנסת, דוקטור ענת ברקו, תודה רבה לך. תודה ליטל וחג שמח.